יפנו אותם שם. אפשר לדעת, אני, שלום, אני מייסדוק, אפשר לדעת למה זאת, מייסדוק, למה זאת העיר היחידה בארץ שראש העיר לא מאשר להקים אוהלים? היחידה בארץ? זאת העיר היחידה בארץ שבהם מקימים העל מול, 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 מול העירייה. מה אתה אומר? בוז, איך לישון? אתה לא יודע מה שאתה מדבר, אתה לא יודע. איך ידעתי שמצלם? קום, תעזור לו, תעזור לו. זה משחק. מור, אתה הבאת מצלמה כדי שזה מה שאתה רוצה לצלם. אתה ביימת את זה. אתה ביימת. מעניין בבוקר לא היה את זה. אתה ביימת. זה ביום מה שאתה עושה. אתה עושה הצגה. קום. תביא לרופא.